פריגת לא מגישים סתם ככה. זו תורה שלמה. פריגטולוגיה. שיעור ראשון, תמיד לנער. תורי עכשיו. יאו ערדי! שיעור הבא, בקיץ פריגת מגישים קר. ברור, הקור מחמיא לטעמי הפרי. בדיוק בגלל זה, הקפאתי את המזנון. לא הכותב הכי צפוני, אה? פריגת לא שתים סתם ככה. אז תקררו, תנערו ותתפנקו. שים עליי רגע כנף, תראה מה אני חם. פריגת, בטבע שלנו.